בוקר טוב, תמר. איזה בוקר יפה, שמש זורחת, את אחרי השייק הירוק שלך עם הטרד והפטרוזיליה. יאללה, בואי נתחיל במשימות. טוב, אז מה יש לך לעשות? לקבוע גניקולוג, הגיע הזמן, ממש שורף עכשיו. וואי, קוסמטיקאית, הפרצוף שלך נראה כמו פיצה. וגם השערות האלה, בוא נוריד אותם, כל השערות ברגליים. והתחת עדיין רוטט, ספורט. תתחיל לעשות ספורט, תרוצי. מה, כולם רוצים? למה את לא רצה? וואי, כל הדברים האלה צריך כסף. אני חייבת כסף, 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 כסף. וואי, כמה כסף. צריכה עבודה. פשוט לחפש עבודה. בייביסיטר. אוקיי, בייביסיטר. כולה לשמור על ילדים, זה לא כזה נורא. יש פה מלא אמהות נואשות. תחליפי אותם. לא, לא רוצה להחליף אותם. הם נואשות, שיהיו נואשות. אוקיי, מלצרות. את מלצרת, את כמעט טובה בזה. תכלס, די. תחשבי חיובי. באמת שהכל טוב. כיף לך בלימודים, יש לך אחלה דירה. הדבר היחידי שבאמת חסר לך, זה בסך הכל סקס. רק סקס, זה באמת מה שחסר, כאילו... שנה וחצי עברה, כאילו, מה קורה? יובש מטורף. יאללה, סקס! קצת איזה זיפים, איזה... אוח, אוח. טוב, לא באמת רק סקס, מה שחסר פה זה גבר, חבר, בן זוג, מישהו לדבר איתו, שיבין אותי, שיעריך אותי. What? שיהיה חם, מצחיק, שיראה טוב, שיהיה חזק, גבוה, שרירי. קמי? אך, זה גם יפנק אותי, שידע לבשל. וואי, אך, יואו, איזה מצב נורא. Is that what you believe? לא, לא נורא, כל טוב, תחשבי חיובי וזה יבוא. מחשבות חיוביות וזה יבוא. Manifest the life that you believe. הלו? שלום תמר, מדברת בעלת הדירה. יצר לי לבשר, אבל אני פשוט חייבת לעלות שכר הדירה ב-200 שקלים. למה? ממש חייבת. תחשבי חיובי. מה אני עושה? מה אני עושה? איפה אני אמצא גם בתל אביב פח הזאת? למה? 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 חייבת, חייבת. אבל אתה, היית טוב. איפה אני אמצא כמוך בעיר הלועצת הזאת? כך חם פה. אין דירות עם דברים כמוך, יאללה. גם אתה סבבה, שלא תבין, אבל אתה, היית לי בימים הקשים שפשוט... כל הדירות האלה, צריכה לעשות כביסה. You will manifest the life that you believe. Okay. פשוט תלכי לפייסבוק למצוא דירה. לא כזה קשה. וואו, איזה מגירות. אידיאלית לסטודנטים. מאוד אידיאלי המחיר הזה, מאוד. גידי. אולי למצוא דירה. זה אפשרי. כסף. אני לא רוצה לגור עם חתול. הוא קטן. מה, אני לא הייתי נוע. מי מזכיר פה? שלום לך,
חמוד. חמוד מאוד. וואו. אני אשמח. הוא איתך. משתגעת. אך, עבר הזוליים. נהדר, משקיע בצרחו. יש פה 4 קוביות. לא, לא. 8. קבענו שהייתם זוג. אני מקווה שאתם לא בקשר. יש לך גומות. יש לך גומות. קח אותי, כן. פשוט, קח, הנה. מכאן, בוא, בוא עכשיו. בוא נסדר לי, כן? תשלחי הודעה. אבל אז הוא ייכנס לאדר, זה... לא, יש לנו חברות. חברות? אז פרנס. אני עושה את זה. כן, כאילו... הוא בשבילי. אומייגד, אנה. היי. לא, שלום. אוי. לא. טוב, הוא פשוט, הוא מושאם, כאילו, מה זה? מושלם. וואו, אני אבוא, אני פשוט אבוא. יואב?